הערב הזה היה ערב של שחקן ענק, שחקן שבמשך שנים נקשר שמו במועדון מכבי חיפה, שחקן נשמה לב גדול וירוק שבמשך דקות ארוכות גרם לאצטדיון שלם לעמוד על הרגליים ולהריע. מתרגש מאוד, עוד לפני שבאתי אני מתרגש ועכשיו אפילו יותר. שעתיים לפני המשחק, קטן מגיע בפעם הראשונה לאצטדיון סמי עופר. אני שמח שמכבי חיפה מצא בית חם, כזה מיוחד וכזה מהמם, קודם כל בשביל האוהדים, שלהם משהו יוצא דופן. אני, למרות שאני מאוד אוהב את קריית אליעזר, זאת אומרת, גדלתי שם, עברתי שם את הכל, אבל מכבי חיפה השתדרגה באצטדיון שלה, ואני חושב שמגיע להרבה אנשים לחוות את הדבר הזה מדי שבוע. הדרך ליציע אומנם קצרה, אבל לקטן היא לוקחת בערך שעה. כל רגע מישהו עוצר אותו לתמונה, עוד סלפי, עוד חיבוק, עוד הערכה של געגוע, מספר 20 חזר. שמע, אני מכבי חיפה בשבילי זה... זה הכל אפשר להגיד. אני מרגיש שהמועדון הזה הוא חלק ממני תמיד. מכבי חיפה היא בנשמה שלי ובלב שלי ותמיד זה יישאר ככה. אני מהיום שאני זוכר את עצמי בתור ילד, הייתי כל כולי חלק מהמועדון הזה. כשהוא רואה את המגרש בפעם הראשונה, הנשימה כמעט נעצרת. סיריון מטורף שהוא יפסיד פה משחק. איזה יופי על המסך, עוז, תסתכל. קטן מתרגש כמו ילד קטן שרואה צעצוע חדש. שחקני עבר, אני לא מאמין שחקני עבר. איך הזמן עובר, מהר, יאללה, אני לא מאמין. איזה דבר הזה. לא, האמנתי שאני אבוא עם ז'קט עם טקס פרדה. חצי שעה לשריקת הפתיחה וקטן יורד מהיציע למגרש. הדופק מתחיל לעלות. עוד רגע זה קורה. הסמל של הקבוצה לאורך שנים עולה שוב לדשא כדי לקבל את האהבה של הקהל הירוק. אני הוא דוגמה מצוינת לשחקן בית שעשה במועדון את כל המסלול מהילדים ועד הבוגרים והגיע כשחקן כישרוני וכמנהיג על המגרש למעמד קפטן הקבוצה. אני מאוד נרגש להיות כאן הערב. אני רוצה להודות ליענקל לשחר על כל השנים שלי במועדון שלקח אותי תחת חסותו ממש כמו אבא ובן. ינקל, אני לעולם לא אשכח מה שעשית בשבילי לאורך כל הקריירה. אני רוצה להודות לכם האוהדים, שלאורך כל השנים. אני מודה לכם מכל הלב על כל השנים שלנו ביחד. אני אוהב כל אחד ואחד מכם, תודה רבה. קטן עבר בכל היציעים מלווה בילדיו, מרגיש אהבה אינסופית והערכה גדולה. קשה היה לו להיפרד מהאוהדים שכל כך אהב, והם כל כך העריצו. בוא נגיד שלמזלי, כל מה שחלמתי עליו בתור ילד הצלחתי להגשים בכדורגל, בזכות מכבי חיפה. החלום שלי מגיל צעיר היה להיות חלק מהמועדון הזה. ועם השנים, ככל שהבנתי שיכול באמת להתפתח משהו, אז החלומות שלי גדלו. ולשמחתי, הגשמתי את כל החלומות. אז ככה שהיום, כשאני מחוץ לכדורגל, אני מתגעגע בטירוף. אבל אני גם שלם עם עצמי, כי הצלחתי להשיג ולגעת במה שרציתי. הוא מראשית דרכו התבלט בילדים, נערים, ועלה לבוגרים בגיל 17. ביום ההולדת שלו, 17, קיבל כרטיס בוגרים, וכל השאר זה היסטוריה. תשמע, יניב לאורך השנים היה בורג חשוב במערכת, שגם היה מין מאמן על המגרש, כן? הוא היה יותר מאשר סתם שחקן. גם במשחק קטן לא יכול להירגע. הוא יושב ביציע אבל רוצה להיות על הדשא. אפשר להסביר את זה במילים. בוא נגיד שבא לי לזרוק את החליפה הזאת עכשיו ולתת פה איזה גליץ' על הדשא. ואז כשהמחצית הראשונה עומדת להסתיים, זה מגיע. בניון! בניון! שם! אתה יודע, אנחנו נולדנו למכבי חיפה, אבל אני אוהב את יוסי בניון, הוא חבר טוב, אני שמח בשבילו. והלוואי ויפקיע עוד שערים למכבי חיפה, תרוץ כמה שיותר גבוה. היום אני כבר לא למגרש, אז אני עוד צרוף של הקבוצה. זה הסתיים בניצחון של חיפה בעוד משחק משכנע. אבל הערב הזה היה כולו הערב של מספר 20, יניב קטן. הסמל של מכבי חיפה. ואני מאוד התרגשתי. אבא, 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 אבא,